היום הזה חזרתם אלינו, עכשיו אנחנו לפרשת ילדי תימן שאנחנו עוקבים אחריה, ולפגישה שקיים היום נשיא המדינה עם אנשי עמותת אחים וקיימים. אנחנו עם עורכת הדין יעל נגר מעמותת אחים וקיימים. שלום לך, עורכת הדין נגר. מה הייתה מטרת הפגישה היום עם נשיא המדינה? מטרת הפגישה הייתה בעיקר שהנשיא יבוא, יצא בקריאה, כדי לתמוך במשפחות, לחשוף את האמת. ולהפתעתנו הרבה, הנשיא היה מאוד תומך. הוא אמר דברים מאוד ברורים לגבי הצורך בחשיפת האמת. הוא דיבר על כך שבעצם מדובר בפצע פתוח, ושהחברה בישראל, החברה הישראלית, היא מספיק חזקה כדי להתמודד עם האמת. אבל שמעתם היום? הוא נקט בעמדה מוסרית וערכית, ואנחנו אמיצה, ואנחנו מאוד מודים לו על זה. וזה חשוב מאוד, צריך לומר, מצד כולם. אבל שמעתם היום משהו שלא שמעתם, נאמר, בפגישה קודמת שהייתה לך עם נשיא המדינה? אני חייבת לומר שבפגישה הקודמת הוא היה יותר מאופק. היום הוא דיבר בצורה מאוד ברורה ואמיצה, ואנחנו מאוד שמחים שכך. הגיע הזמן. כן. צריך לומר שכמובן בימים האלה פועלת, אנחנו יודעים בחודשים האחרונים, הוועדה המיוחדת של הכנסת, בראשותה של חברת הכנסת נורית קורן. אז למה לא להמתין לסיום עבודת הוועדה הזו, ולקוות שיצא משם משהו שבאמת יחייב את אותה מדינה, את מדינת ישראל, בעניין ההכרה, בעניין אותה הכרה? תראה, הוועדה הזו עושה עבודה יפה, היא אוספת עדויות, היא מביאה מומחים, אבל אין לה את הסמכויות, והיא לא יכולה לתת מענה למשפחות שרוצות לדעת את האמת. בסופו של דבר, כל משפחה רוצה לדעת את האמת האישית שלה, והמשפחות גם רוצות לדעת את האמת הציבורית. הוועדה הזו לא יכולה לספק את התשובות האלה. אנחנו מעבר לזה מבקשים הכרה, דבר אחד, ותיקון, חשיפת האמת כולה. אבל כל הדברים האלה צריכים להיות הרי מעוגנים בסופו של דבר בחקיקה. הרי זו המטרה של הוועדה, להסדיר את עניין הפיצויים אם נגיע לסוגיית הפיצויים, להסדיר את עניין פתיחת הקברים שמנסה חברת הכנסת קורן להסדיר. כלומר, הכל באופן מעשי מתרחש שם. זה שהנשיא תומך וזה, זה חשוב מאוד, זה מבורך, אבל זה לא המעשה. אז היום באמת מתנהל מסע ומתן עם לשכת ראש הממשלה. אנחנו היינו בביקור אצל ראש הלשכה. לבקשתו אנחנו גם העברנו לו מסמך דרישות מאוד מפורט, אבל לצערי הפערים הם עצומים. המדינה היום לא מסוגלת להגיד את המילה חטופים, חטיפות. לכל היותר היא יכולה לבוא ולומר, היא מוכנה לבוא ולומר, שהיא מכירה בצער ובכאב של המשפחות. כן. זה בוודאי לא מספיק. שמה, אמיר, זה לא עיקר הפער, עניין ההכרה בחטיפה? מאליו. עניין ההכרה בחטיפה זה עניין הפער במסע ומתן הזה שמתנהל במשפחות? אנחנו רק בשלב הראשון, רק בשלב של ההכרה. כן. ההכרה מבחינתנו זה הדבר הראשון, ויש אחריו את חשיפת האמת, שזה בעצם הדבר האמיתי. זה מה שאנחנו מבקשים, לבוא ולחשוף את האמת. כן, אני רוצה שנראה ברקע לשיחה הזאת איתך, גם תגובה שאנחנו מקבלים מחברת הכנסת נורית קורן, שהיא אומרת שתמוע בעיני העובדה שהנשיא לא מודע לכך שכבר קמה ועומדת דרך ממלכתית לחקור ולגלות את הדברים, והיא אומרת שהיא מבינה את הלהיטות שלכם, ומברכים על היוזמה, אבל עוול של מעל 70 שנה מוטב שיבדק ויסגר בצורה יסודית, ולא בסיסמאות על פשעים ועל פצעים. אני מסכימה איתה לחלוטין עם החלק האחרון של מה שהיא אמרה. אנחנו לא נסכים בשום פנים ואופן שראש הממשלה ינהל מסע ומתן עם חברת כנסת מהמפלגה שלו. אנחנו גם לא נסכים בשום פנים ואופן שזה יסתכם באיזה הצהרה דלה, חסרת תוכן אמיתי, שאין בה מהות אמיתית, אין בה חשיפת האמת. המשפחות סבעו ממילים יפות, הן לא מוכנות יותר להסתפק בזה. אם מישהו חושב שימחאו לו כפיים אחרי הדבר הזה, והוא יוכל לגזור קופון פוליטי מבלי באמת לחשוף את האמת עבור המשפחות, אנחנו לא נסכים לזה בשום פנים ואופן. זה אבל הרושם שלך בעניין חברת הכנסת נורית קורן, של גזירת קופון פוליטי, כי עושה רושם שהיא עושה באמת מאמצים כנים בעבודה של הוועדה. זו כך אני מתרשם כמי שעוקב אחרי מה שמתרחש שם. אני מאוד מאוד רוצה להאמין שהכוונות בכלל במסע ומתן הזה הן כנות. אני יכולה להגיד מתוך הידע העובדתי שלי שהפערים הם עצומים, ואני גם יכולה לומר שצריך להרים את רף הדרישות. זה ללא ספק, אנחנו כן. נמצאים במומנטום מאוד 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 חשוב ונדיר, צריך לומר, בפרשה הזו, והלוואי והאמת סוף סוף תצא לאור, לפחות בשלב הזה. עורכת הדין יעל נגר, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, תודה רבה לך.